אי שם בשנות ה-50 סבא וסבתא הכירו. סבתא, ויבה, בת במשפחת טריפון מחלוצי העלייה השנייה לארץ ישראל, אשר התגוררה ביישוב מצפה או מצפה סמוך לעיר טבריה. במצפה החיים לא היו קלים, אפילו בשביל לשאוב מים מהבאר היו צריכים לשלוח את הילדה הכי קטנה במשפחה, הלא היא סבתא אביבה שלכם. סבתא ידועה באהבת הארץ, אותה ירשה מאביה, סבא חיים, שהיה מראשוני המגשימים של החלום הציוני. אל אותו חלום ציוני הצטרף מאוחר יותר סבא גרשון, אשר עלה לארץ באוניית מעפילים לאחר מסע ארוך מפולין הרחוקה. סבא ומשפחתו, אשר חוו את קשיי מלחמת העולם השנייה, הגיעו למציאות מורכבת לא פחות בארץ, והקליטה לא הייתה פשוטה. מזל שסבא שלכם הוא איש חזק, גם בראש, אבל גם בימינית המפורסמת שלו. לדברי דוד אברמלה, הייתה איזו יד ששינתה את פרצופו של הג'ינג'י מוכר מיץ הגזר מהדר. אבל מה שעניין את סבא הכי הרבה הייתה רק ידה של סבתא, אביבה. כשהוא הציע לה את נישואים, היא ענתה לו במשפט המפורסם, אתה בונה מגדלים באוויר. הסבא הלך, הוא בנה מגדלים, את מלון אילטון בתל אביב למשל. בינתיים את סבתא הוא לגמרי הצליח לשכנע לאחר חיזורים רבים, והם התחתנו בחתונה קטנה וצנועה, כל כך צנועה שבמקום כוס סבא קיבל צנצנת לשבירה. אכל דאגה ופירק אותה. בתקופה הראשונה הזוג הצעיר מתגורר בקריית חיים ברחוב ה', ולאחר תקופה עוברים לצור שלום ומביאים לעולם את דליה המכונה מדמוזל דפיפי, גידי המכונה טינדיש, וניר המכונה על ידי גידי יפה ניר. חוץ משלושה ילדים מוצלחים, סבא גרשון מקים עסק עצמאי ב10 אצבעותיו. למרות שהסובבים אינם תומכים בצד, רק סבתא אביבה עומדת לצידו כמו עוגן איתן מאז ועד עולם. גם הילדים יושבים לצידו של סבא באופנוע עם הסירה. סבא מסיע אותם ואת סבתא לים ב3 נגלות כל פעם. למרות שסבא אהב לנסוע הלוך וחזור, הוא מחליט לקנות שברולט שנת 55 שהייתה, איך אומרים, קצת טרנטה. כל כך טרנטה כשהיה מגיע לשכונה ועובר בסיבוב השכונתי, שם התקבצו כל ילדי צור שלום, הם היו קוראים לו אוטו לחם, אוטו לחם. למרות החיבה המשפחתית ללחם, סבא מחליף את השברולט בפורט קורטינה מהניילונים, ודופק כניסה לסיבוב השכונתי שהשאיר את כולם פעורי פה. סיפורים אלו ואחרים הם רק קצה המזלג, מפאת חוסר הזמן שתמר הקציע לנו. אז נסכם שסבא וסבתא חוגגים 60 שנה של זוגיות שאפשר רק ללמוד ממנה. מאחלים אנו המשפחה המורחבת עוד שנים רבות של בריאות, שלווה ונחת מהצאצאים. אוהבים המשפחה. No fair